איך אפשר לגרום לעצמי לאהוב ללמוד תורה? אחת השאלות המינימליות שכל אדם שלומד תורה צריך לבוא ולשאול את עצמו, איך אני יכול לבוא ולאהוב את הדבר הזה? איך אני יכול לבוא ולאהוב את לימוד התורה? איך אני יכול לבוא ולאהוב את עסק התורה? ובכן, כדי לדעת לאהוב את התורה, צריך להכיר מה אתה לומד. אם אני לא מכיר במה אני לומד, אם אני לא מכיר בערך של מה שאני קורא, לומד, אני לעולם, אבל לעולם לא יאהב את הדבר. דוגמה, אם מישהו בא ומביא לך כך מכתב, תקרא את המכתב הזה. אתה קורא, הלו, שלום רב, פאפאפ, פתאום הוא אומר לך, הלו, אתה יודע שהמכתב הזה כתב אותו נשיא ארצות הברית? וואו. אתה מסתכל במכתב? בוא לא נכון, יש כאן את החותמת של נשיא ארצות הברית. וואו. יש פה את החותמת. איזה ערך? הערך עולה. הערך עולה. למה? כי זה נשיא ארצות הברית. כשאתה מראה, אתה מתחיל ללמוד תורה. אתה צריך לדעת שהתורה הזה והמכתב מכתב אלוקים. בתורה הזאת אלוקים בא ואומר את רצונו. במכתב האלוקים הזה, אלוקים אומר ומראה איך העולם הזה מושגח. איך לתפעל את העולם. איך לגרום לדברים שיזוזו בעולם. להיות מעין בורא קטן. יש כוח לצדיקים. הנקודה הזאת, שכשאנחנו באים ולומדים את המכתב, מכתב אלוקים, אנחנו צריכים להיות מופעמים. אנחנו צריכים להיות מרוגשים. אנחנו צריכים להיות שמחים במציאות הזאת. שכן, יש לנו חלק בניהול העולם. יש לנו חלק בבריאת העולם. יש לנו חלק בקיום העולם. כי אנחנו לומדים את התורה. כי אנחנו לומדים את דיני התורה. וככה בורא עולם נותן לנו את האפשרות להיות שותפים בקיום העולם. על ידי שמירת שבת, על ידי תורה ועוד. זאת הנקודה. זאת הנקודה שאנחנו צריכים לדעת. ואז בן אדם יתחיל ללמוד דברים של ליבו חפץ. יש אחד אוהב אקשן, יתחיל ללמוד סוגיות בבבא קמא. דיני נזיקין, בא בן אדם, נתקע בשני, נתן לו אגרוף, שבר לו את הפנים, צריך לשלם לו, כמה צריך לשלם לו, כל מיני דברים כאלה. יש אחד אוהב סיפורים, יתחיל ללמוד סיפורים, יש אחד אוהב פרשת שבוע, פרשת שבוע. אבל צריך לבוא ולגשת אל הטקסט הזה, תדע לך, עם הטקסט הזה אתה מחיה את עצמך, אתה מחיה את כולם. זה השלב הראשוני. ואחרי זה, בהתחלה זה קשה מאוד, בהתחלה זה מר. יש הרבה בעלי תשובה בתחילת דרכם, אוי, כמה קשה להם, כמה קשה להם, כל הנתק הזה. מחיי טומאה, מחיים גשמיים ונוראים. אבל אחרי זה שהם תואמים את מתיקותה של התורה, מושכני אחריך נרוץ. זה שתי הצעדים הפשוטים שאדם צריך לבוא ולעשות.